שלום לכולם, השם שלי הוא אלכס, היום אני הולך לשחק במשחק מטורף ברובלוק שנקרא War Tycoon. אני הולך לבנות את הבסיס הצבאי הכי גדול, מטורף וחזק ברובלוקס ולהרוג את כולם. בואו נתחיל. אוקיי חברים, זה המשחק War Tycoon. בואו נעשה טוטוריה, למה אין לי מושג איך משחקים, מה עושים פה. אוקיי, הוא יעזור לנו איך להיכנס למשחק, פלטפורם עונדה. אוקיי, פה אנחנו צריכים ללחוץ על זה כדי להדפיס כסף. פה יש משהו של שמן דלק, ובעצם אנחנו צריכים ללחוץ על לעמוד על הדברים כדי לפתוח אותם. אחרי שעושים ריברפים, אחרי שמסיימים את כל הטייקון, אפשר לעשות ריברף, אז להשיג פה נשקים וכל מיני כלי טייס ומטוסים ודברים חדשים. אוקיי, זה די מגניב, זה די מגניב. אוקיי, capture the point to earn passive income. אוקיי, יש מקומות במפה שאפשר להשתלט עליהם ואז להרוויח אקסטרה כסף. אפשר גם לגנוב דלק מכל מיני חביות מבתים. בתוך הבתים יש פה את הדבר הזה שזה חביות נפט וכאלה, ואנחנו יכולים לגנוב מהם דלק. אוקיי, money per oil. אוקיי, כל חבית דלק עולה $5,000. אוקיי, אנחנו חייבים לקחת את הדלק שהשגנו ולשים אותם פה. אוקיי, נשמע די טוב, נשמע די טוב. אוקיי, יש פה מלא דברים שאפשר לעשות, אז בואו נתחיל את זה שלנו. בינתיים אין לי בכלל כסף, אז בואו ננסה להשיג כסף, קצת כסף. אני שואב, אני כל פעם שאני עושה את זה אני שואב דלק. אוקיי, שאפתי פעמיים, זה מספיק כדי לעשות פה את הדבר הזה. ועכשיו יש פה עוד אחד כזה, אז אנחנו יכולים, זה אוטומטי. אוקיי, אם זה אוטומטי זה טוב, כי אני רוצה שיהיה לי משהו אוטומטי במקום שאני אצטרך כל פעם. דרך אגב, יש לי אקדח. אוקיי, אוקיי, אני יכול לראות באנשים. לפי דעתי אפשר לצאת פה החוצה ואז להילחם באנשים אחרים. כל אחד יש לו תואר מקום שלו, יש פה מלא אנשים. אתם רואים, יש פה כמה כל אחד הרג, כמה כל אחד מת. בקיצור, אפשר ללכת להילחם ממש באנשים אחרים, שזה די מגניב. זה די מגניב. אנחנו בינתיים ב-1.6% מהטייקון. אוקיי, אנחנו עדיין די מתחילים. בואו נעשה להמשיך להדפיס כסף. אני חייב להדפיס כסף, תקשיבו. אוקיי, למה זה עכשיו טוען כל כך הרבה זמן? אני לא יודע, אין לי מושג. בכל מקרה, אני חייב להשיג כמה שיותר מכונות שיכניסו לי כסף. המכונות האלה בעצם מדפיסות לנו את הכסף. הבא בתור עולה 250. יש פה כאלה שעולים רובקס. מישהו הרג מישהו עם סנייפר. אוקיי, יש לי ספין חינם בגלגל ענק. בואו נעשה את הספין, בואו נראה מה אני אקבל. זה מגניב, זה מקבלים משהו אחד מהדברים האלה פה. ואני מקבל דרגון סקייל, 1,000,000, סנייפר, מה אני מקבל? 25 מדליות? אני לא יודע מה אני מקבל. אוקיי, 10 מדליות. את האמת שאין לי מושג מה אני עושה עם המדליות האלה. אתם רואים, יש לי 10 מדליות, אני לא יודע מה עושים איתם. אין לי מושג מה עושים איתם. ויש פה דיילי, אני יכול, יש פה משימות שאפשר לעשות ולהרוויח כסף. בינתיים לא נראה שעשיתי איזה שהן משימות, למרות שהיה רשום לי שכן סיימתי, אבל כנראה שסתם, לא יודע, אני לא רואה. בכל מקרה יש לי מספיק כסף כדי ליצור פה עוד כזה של דלק, עוד אחד, והבא בתור הוא ל-500. אוקיי, כבר יש לי מספיק לעוד אחד. אנחנו יכולים לבנות פה גם שבילים, שזה יראה פה יפה, כל השבילים האלה. ויש פה נשקים שאפשר לקנות. בואו נבנה פה קירות, נבנה קצת קירות, קצת תקרת זכוכית שיראה יפה. וכמעט נגמר לי הכסף. אוקיי, עכשיו אני רוצה קודם כל לסיים את כל המקומות של הדלק, רק לסיים את כל המקומות של הדלק כדי להרוויח כסף. אוקיי, יש עוד מקומות בחוץ, יש עוד מקומות כאלה בחוץ. בינתיים ארמורי. אוקיי, פה יש משהו שאפשר להשיג פה רובים ונשקים. זה טוב, זה טוב. הבא בתור עולה, אוקיי, אני אלך החוצה, אני אלך החוצה לחפש עוד מקומות שאנחנו יכולים ללכת. ובואו נעשה פאפס, בואו ניצור את הדרך שלנו. יש פה בונקר. אוקיי, הבונקר עולה 2 ריברפים, אין לי מספיק ריברפים בזה. פה יש מישהו ש, אוקיי, כל פעם שאנחנו הורסים איזשהו כלי רכב או משהו, אנחנו יכולים לשים את זה פה ונקבל $50,000, ופה 5,000 בשביל נפט. אוקיי, די מגניב, די מגניב. פה גם ריברף. אוקיי, חייבים לעשות ריברפים כדי לפתוח פה חלק מהדברים האלה.
את האמת שזה לא כזה קשה לסיים את הטייקון, כי מגה אויל, אוקיי, אוהו, אוקיי, זה מביא לנו 150 דולר כל 4 שניות, וואו, זה מטורף. למה יש לזה חיים? יש לזה חשמל? יכול להיות שאני צריך להטעין את זה מדי פעם? יש מצב שיש לזה אופציה לטעינה או משהו כזה, אני לא יודע, אבל תראו כמה כסף השגתי, השגתי 3,700 דולר. מה אני עושה עם המדליות שלי? מה עושים עם המדליות? אוקיי, הנה זה המדליות. מדליות די יקרות, תקשיבו, המדליות יקרות בטירוף, אין לי מושג מה עושים איתם. מה אני עושה עם המדליות? אני לא יודע מה עושים עם המדליות, אין לי מושג. אוקיי, אפשר לבנות פה פקשן, זה כמו מועדון כזה משל עצמכם, אבל זה עולה 1,000,000 מטבעות, ואין לי 1,000,000 מטבעות, אז אני... בינתיים אני לא אעשה את זה. אוקיי, זה עולה 3,000, זה מביא לי 250 לכל שנייה. האמת שזה מגניב, זה הרבה יותר שווה, תראו, זה מכונות דלק ענקיות, הם חופרות נפט מתחת לאדמה ומביאות לי כסף, ותראו איזה מהר אנחנו מרוויחים כסף. סקנד פלור, אוקיי, יש פה עוד קומה, רגע, אני יכול לעשות עוד קומה. בואו נבנה עוד קומה, יש פה, נעשה קצת אורות כדי שיהיה לי תאורה, בואו נראה מה יש פה ב... אוקיי, זו ל-5,000. אוקיי, לפי דעתי הקומה למעלה תעלה הרבה יותר יקר, ויש פה עוד נשק שאני יכול לקחת. M4, זה נשק שהוא מרסס, כן, זה נשק הרבה יותר טוב, זה נשק הרבה יותר טוב ממה שהיה לי מקודם, אתם רואים, אני יכול לרסס איתו, הרבה יותר שווה, הרבה יותר שווה, אם מישהו יתקיף אותי, אני יכול להגן על עצמי בצורה הרבה יותר טובה עם הנשק הזה במקום עם אקדח, הנשק הזה הרבה יותר טוב. טוב, בואו נמשיך, יש פה מלא, יש פה מישהו שעשה 8 ריברפים, וואו, 8 ריברפים זה מלא, מה, מישהו יורה עליי, ידעתי, למה אתם באים להרוג אותי, הלו, הלו, איך הוא בא להרוג אותי, אני לא יודע, אצילו, למה הוא בא להרוג אותי, לא נשאר לו חיים, אצילו, אני לא מאמין שהוא בא להרוג אותי. הרגתי אותו, הרגתי אותו, יופי, הרגתי אותו, איזה מעצבנו, איך הוא בא להרוג אותי? יאב, למה אתה בא להרוג אותי? אוקיי, אני לא יודע, הוא בא לנסות לחסל אותי והצלחתי למנוע ממנו את ה... זה, יש לי פה רחפן, הרחפן הזה שלי, אני לא יודע אם מלא, אוקיי, כמעט הרכב הזה התפוצץ עליי. לא יודע מה זה הרחפן הזה, זה רחפן מהצבא שלי, יכול להיות שזה הרחפן שלי. יכול להיות שזה רחפן שלי, אני לא יודע. אוקיי, האוטו הזה פשוט מתפוצץ, אני יכול סוג של לפוצץ אותו. מה קורה פה? אוקיי, האוטו מתפוצץ, אני יכול לקחת, אני יכול, אז זה יהרוג אותי, אני לא יודע אם זה יהרוג אותי או לא. תקשיבו, אני לא יודע אם זה יהרוג אותי, אני יכול לקחת את החלקים ממנו ולשים פה, טוב, כנראה שהחלקים לא עוזרים, כנראה שחשבתי שאני יכול לקחת חלקים ולהחזיר את זה לפה, אבל כנראה שזה לא עבד. כנראה שזה לא עבד והחלקים פשוט נעלמו. שום מה, החלקים של האוטו נעלמו, טוב, אני עדיין לא יודע איך זה עובד, אבל... זה היה ניסיון מאוד לא יפה להרוג אותי בזמן שאני מנסה ללמוד איך משחקים, אבל בסדר, אין מה לעשות, אין מה לעשות, אנחנו בשדה קרב, אנחנו בשדה קרב, בכל רגע נתון יכולים לבוא אנשים ולנסות להרוג אותי, בגלל זה אני צריך לבנות בסיס, את הבסיס הכי חזק פה בכל המפה ולנסות לנצח את כולם. אוקיי, קומבט בארייר, מה זה? אוקיי, זה מגן, יופי, אפשר להתחבא פה מאחורי המגן הזה. אנטי אייר טאוור, אוקיי, זה עולה, אנחנו נבנה פה מגדל שיעזור לנו להגן על עצמנו. אוקיי, תקשיבו, זה קשה. סמול גראז', אוקיי, יש לנו פה גראז', יש פה כל מיני מכוניות שאפשר לבנות. אפשר להשיג פה מכוניות, יש פה את המכונית הזאתי. שעולה 1,000, אוקיי, אני יכול לבחור מכוניות, די מגניב, יש לי בינתיים רק את הג'יפ הזה, שזה סוג של אמר כזה, בואו ננסה לזמן אותו, אוקיי, ואני יכול ללכת להרוג אנשים, אני יכול ללכת להרוג אנשים, בואו נעשה סיבוב, נראה מה קורה פה במפה, נעשה סיבוב, את האמת שאני, פעם ראשונה שאני עוזב את הבסיס, אני אנסה להגיע לקפצ'ר פוינט אולי, אני אוכל להגיע לשם, אני לא יודע. וואו, אוקיי, מתתי. אוקיי, לא ידעתי שאם אני נופל עם האוטו בתוך המים אני מת, אבל מה חשבתי לעצמי? זה היה די הגיוני שאני אמות אם אני אסע עם האוטו שלי לתוך המים. כנראה שצריך להישאר על המדרכה. בכל מקרה, אני צריך עוד כסף. זה עולה 25,000. טוב, אנחנו בינתיים ב-21% מהטייקון שלנו, בואו נעשה פה תאורות
שיהיה לילה, אנחנו נוכל לראות לאן אנחנו הולכים, ואנחנו מרוויחים כסף די מהר, את האמת שאנחנו מרוויחים כסף די מהר. בואו נראה מה עוד יש פה, פה אנחנו עושים חומה, יופי יופי. הקטע שהם יכולים, מי שמגיע בעצם לנסות, עוד פעם הוא בא, עוד פעם הוא בא, אחי, למה אתה רוצה להרוג אותי? אני יש לי לאגים, אני לא יודע מה קורה פה. אני לא יודע למה הוא בא להרוג אותי כל שנייה. למה הוא בא להרוג אותי? אני לא יודע. אימאלה. אוקיי, הרגתי אותו. ליה, ואתה לא יכול, אתה לא יכול לנצח אותי. אתה לא מבין שאתה לא יכול לנצח אותי. פשוט לא יכול לנצח אותי. מה אני עושה עם ההוא? אני יכול לגנוב לו את האוטו? אני יכול לקחת לו את האוטו? אני לא יודע. מה אני יכול לעשות עם האוטו הזה? אני יכול לשבור לו את האוטו אולי ולהרוויח מזה כסף? זה לא נראה, לא נראה שאני יכול לעשות משהו עם זה, אני לא יודע. טוב, אני בכל מקרה, אני איך להרוויח עוד כסף, אני צריך עוד כסף. ליאב חמה להרוג אותי. בוא נעשה פה, יש פה עוד נשקים, בוא נראה איזה עוד נשקים יש פה. יש פה AK-47 זה נשק די טוב, יש את הנשק הזה, ויש את הנשק הזה. לפי דעתי, אני יכול לקחת את כל הנשקים ולהשתמש באיזה שאני רוצה. לפי דעתי, AK-47 הוא די חזק. מוריד די הרבה, אבל בכללי כל הנשקים פה טובים, כל הנשקים פה טובים. יש פה ארמור, אוקיי, אני יכול לקחת פה מגן. יופי, אני אקח מגן כי סולג'ר, טוב, בואו נבחר בגדים של לוחם. אוקיי, יש פה מגן כזה שאני יכול לשים אותו, אם מישהו בא להתקיף אותי, אני יכול לשים את המגן הזה, שזה די מגניב, זה די מגניב, זה מגן חודר נגד יריות. לפי דעתי זה נגד יריות. עכשיו אני צבאי, אתם רואים, יש לי גם שכפץ, קרמי אולי, אני לא יודע, וגם יש לי, בגדים של לוחם. יש לי בגדים של לוחם, בואו נראה כמה כסף השגתי. אוקיי, השגתי מלא כסף. בואו ננסה ללכת, ואתם רואים, עכשיו נהיה לילה, והתאורת רחוב שלי עזרה לנו, עוזרת לנו לראות את הדרך, אחרת הכל היה פה חשוך. ולא הייתי רואה כלום, לא הייתי רואה כלום. טוב, אני קונה בינתיים את כל המכונות שאני יכול כדי שנוכל... בוט, אוקיי, יש פה אופציה לסירות. אנחנו יכולים לזמן פה סירות ולבוא אליהם מהסירות, זה די מגניב. אנחנו יכולים לבוא, להתקיף את הבסיס שלהם דרך הסירות. מגניב, מגניב. אבל אין לי בינתיים שום סירה, נכון? אין לי כסף לסירות. אנחנו חייבים עוד כסף. תקשיבו, אין לנו כסף בכלל. יש לנו רק 518 דולר. עוד פעם, ליאף בא להרוג אותי. איפה הוא? איפה הוא? אני לא יודע, הוא מתחבא. הוא מתחבא, הוא אומר לי. הוא מתחבא. תמות! אוקיי, הרגתי אותו. הרגתי אותו. אני לא יודע אם הוא בא להרוג אותי או לא, אבל אני לא לוקח סיכון, אני לא לוקח סיכונים, אני מעדיף, מעדיף לא לקחת סיכונים מיותרים. טוב, בוא נראה איפה יש לי עוד פה, אויל ווירהאוס, אויל, אוקיי, פה יש כל מיני, רוף, אוקיי, בוא נבנה גם את הגג. טוב, סתם אני מבזבז כסף על שטויות, אני חייב קודם כל להשיג, להמשיך להשיג מכונות שיצרו לי, שיכלו בעצם לייצר לי אקסטרה כסף. בוא נראה, אולי הוא רשם שהוא לא רוצה שאני ארוג אותו. אני לא יודע, יש פה מלא אנשים שמחוברים. יש פה מלא חברים, 1, 2, 3, 4, 5, יש לי 5 חברים שמחוברים. מעניין אם הם רוצו לבוא גם להרוג אותי או לא, אני לא יודע אם הם רוצו להרוג אותי. אבל אם הם ירצו להילחם בי, אז אנחנו נחזיר להם. ירד לי חיים מזה שנפלתי למטה. טוב, המשחק הזה די מציאותי, גם יורד לכם חיים ברגע שאתם נופלים ממקום גבוה. גם אם אתם הולכים לתוך המים עם האוטו שלכם, אתם תמותו, כי תאורטית אתם לא יכולים לנשום מתחת למים, אז זה די הגיוני, זה די הגיוני. טוב, יש פה עוד מכונות שאני יכול לבנות, או שיש לי את המקסימום, יש מצב שהשגתי את המקסימום דלק, ואין לי פה עוד משהו של לעשות. זה עולה 50,000, הספינה פה עולה 50,000. איזה בסה, אין לי מספיק כסף לשום דבר פה. טוב, בוא נבנה פה את המגדל שמירה הזה. אנטי אייר טאוור, זאת אומרת שאם יתקיפו אותי מהאוויר מטוסים, אנחנו נוכל להגן על עצמנו. אז בואו נבנה סולם, ומה יש פה? נבנה פה עוד קיר. אוקיי, זה כבר נראה די טוב, זה כבר נראה די טוב. ונגמר לנו הכסף. נגמר לנו הכסף, ואנחנו חייבים להשיג עוד כסף.
את האמת שאני מרוויח כסף די מהר, אבל עדיין לא מספיק כדי, אולי אני אנסה ללכת להשתלט על מקומות שם, כי אם אני אשתלט על מקומות אנחנו נרוויח יותר כסף. אנחנו נרוויח יותר כסף, אבל זה יהיה סיכון, כי אני משאיר את הבסיס שלנו ללא השגחה, ויכולים לבוא ולהשמיד לי פה את כל הדברים, ואז כל מה שקניתי לפי דעתי יורד לטמיון. יש מצב? יש מצב. בואו נשים פה חומה. אני אבנה קודם כל חומה כדי שלא יפרצו לי. עד עכשיו את האמת לא קניתי חומה. לא, אוקיי, אין לנו מספיק כסף להמשיך לבנות את החומה. אבל אנחנו תכף נשיג מספיק כסף, תכף נשיג מספיק כסף. ומה רשום פה בדברים? לא קראתי בכלל את הדברים שרשומים פה. Get to free. אוקיי, אז כל זה צריכים ריברפים. אנחנו בינתיים 40% מלהשלים את הבסיס. ברגע שמשלימים את הבסיס 100% אנחנו יכולים להשיג, אני יכול לעשות ג'וינט איפה המשימות שסיימתי? זה מראה לי שסיימתי משימות, אבל אני לא רואה שסיימתי שום משימות. אתם רואים, יש לי, או שזה מראה לי שיש לי 3 משימות. כנראה שזה פשוט מראה לי שיש לי 3 משימות בגלל זה. אוקיי, השגנו עוד קצת כסף, בוא נלך להמשיך לשפר את ה, אני רוצה לסיים לבנות את החומה. אז יש פה דינוזאור או זה עץ? אוקיי, זה עץ. ואחרי זה אנחנו נלך לנסות להשתלט על המקום הזה שם. אלקטריק רוס, וואה. קירות חשמליים, יש פה מגדל של סנייפר. עוד פעם ליאב מנסה להרוג אותי. אני לא יודע, הוא זורק עלי רימון, הוא זרק עלי רימון הרגע. איך הוא זרק עלי רימון? אני לא יודע איך הוא זרק עלי רימון. למה הוא זרק עלי רימון? הצילו, אוקיי. למה אני לא מצליח לראות? למה אני לא מצליח לראות? הנשק שלי לא עובד. הנשק שלי לא עבד לרגע, אבל עכשיו זה כן עבד. אוקיי, משום מה הנשק שלי לא עבד, אבל לא יודע. טוב, אני יכול לקחת את הנשק שלו ופשוט, אני יכול לקחת את האוטו שלו ופשוט לנסוע. טוב, אני אנסה לנסוע להשיג דלק, להרוויח כסף, או שאני אנסה לנסוע לקפצ'ור פוינט לנסות. אני אנסה ללכת להשתלט שם על המקום. אני אנסה להשתלט שם על המקום. יואו, אוקיי, אני לא יכול לנסוע כמו שצריך כי הגלגל פה מנותק. לפי דעתי הגלגל באוטו התנפץ, אז זה גורם לי לנסוע עקום. זה גורם לי לנסוע ממש עקום. בוא נראה אם יש פה דברים סודיים במפה. לפעמים יש מפות שיש בהם דברים סודיים, אני לא יודע, אני לא יודע מה יש פה. יש פה כל מיני בתים. אני אעלה על הגשר הזה ואימאלה, רק שאני לא יתפוצץ בטעות, ורק שאני לא יתקע. רק שאני לא יתקע, אני די תקוע עכשיו. אני די תקוע עכשיו, תנו לי. אוקיי, אותו שלי נעלם. אוטו שלי נעלם, יש פה מישהו עם מסוק, תקשיבו, טוב, אני אלך רגלי, או שאני לא, או שזה הדרך רחוקה מדי, יכול להיות שהדרך הזאת רחוקה מדי ועשיתי טעות, אבל הכל פה הרוס, אתם רואים, הכל פה הרוס, יש פה סטייק רב רציני, סטייק רב רציני, אני אנסה להשתלט פה על המקום, בואו נראה אם יש פה חיילים בכלל, פה מישהו ששומר על המקום, אוקיי, אף אחד לא שומר על המקום, איזה יופי, איזה יופי, המקום הזה הולך להיות שלי. וברגע שאנחנו נשתלט על המקום אנחנו נוכל להרוויח כסף. מעניין אם יהיה לי פה חיילים שישמרו לי על הבסיס הזה, אם יהיה לי פה חיילים שישמרו לי פה על המקום, ואז אנחנו נוכל נוכל בעצם להגן פה על המקום. אני לא יודע, מעניין כמה כסף זה גם יביא לי, מעניין כמה כסף זה הולך להביא לי. אני בינתיים עם המגן, אני מחכה פה עם המגן לראות אם מישהו מגיע. עדיין אף אחד לא מגיע, אף אחד לא מגיע. אוקיי, השתלטתי על המקום, המקום הזה שלי. לא, אוקיי, יורים עליי, יורים עליי, זה לא טוב, מי יורה עליי, מאיפה יורים עליי? איפה ירו עליי רגע? אני הרגשתי יריות חורקות מול ה... מעל הראש שלי, אבל אני לא יודע מאיפה. אני אתחבא פה, אני אחכה לראות מאיפה הם מגיעים. ירו עליי בוודאות. מאיפה ירו עליי? את האמת שאין לי מושג. אין לי מושג מאיפה ירו עליי, אבל זה מסוכן. תקשיבו, זה מסוכן. אני לא יודע אם אני רוצה להישאר פה על המקום הזה או לא. מישהו ירה עליי ועכשיו אני לא יודע מאיפה. אני לא יודע מאיפה ירו עליי. אולי ירו עליי גם מרחוק. יש פה גם סנייפרים, זה אומר שהם יכולים לראות עליכם מהצד השני. יש פה מישהו, יש פה מישהו על המטוס, הבנתי. יש פה מישהו במסוק שנראה לי יורה עלינו מהמסוק. אתם רואים, יש פה מישהו על אפאצ'י כזה. מסוק מטורף, הוא טס בשמיים, הוא פשוט מרסס את האנשים, כנראה שירו עליי ממסוק. הנה המסוק פה התרסק. אוקיי, המסוק פה התרסק, זה אומר שהבן אדם נמצא פה איפשהו. אני רק לא יודע איפה. יכול להיות שהוא מתחבא. אוקיי, הוא יורה עליי. מאיפה הוא יורה עליי? מלמעלה? הלו, איך הוא יורה עליי מלמעלה? טוב, בואו ננסה לנסות לכוון עליו. אוקיי, תקשיבו, אני לא פוגע בו. לא פוגע בו, איך אני לא פוגע בו? איך אני לא פוגע בבן אדם הזה?
הוא הוריד לי די הרבה, תקשיבו, אין לי חיים. אין לי חיים, הוא הוריד לי די הרבה, אני אנסה לעלות אליו מלמעלה. אנסה להרוג אותו מפה, אני אנסה לבוא אליו מאחורה. בזמן שהוא נמצא פה, אני אנסה לרסס עליו מפה, אוקיי? הוא מחכה אותה, הוא מחכה עליי פה, אני אבוא אליו מאחורה. אוקיי, עליתי למעלה לנסות להרוג אותו. השאלה שלי, יכול להיות שהוא מתחבא פה? יכול להיות שהוא מתחבא פה? אני לא אתן לו להשתלט לי פה על המקום. אני לא אתן לו להשתלט לי פה על המקום. אני אשאר פה עד המוות שלי. עד המוות שלי אני מגן פה על המקום. אני אנסה להגיע אליו ולהרוג אותו. שאלה אם אני אצליח לעשות את זה לפני שהוא יהרוג אותי. נראה לי שהוא נמצא פה איפשהו. נראה לי שהוא מתחבא פה איפשהו. השאלה שלי איפה. השאלה שלי איפה הוא מתחבא או שהוא הלך. יכול להיות שהוא ברח. יכול להיות שהוא ברח. והוא לא רוצה להילחם מולי. יש מצב שהוא ברח והוא לא רוצה להילחם מולי. טוב, אני לא רואה אותו. אני לא רואה את הבן אדם, אז כנראה הוא ברח. כנראה הוא ברח, אבל איך אני משתגר לבית שלי? איך אני משתגר לבית שלי? כי אני לא יודע איך הם משתגרים לבית. אין לי מושג איך אני משתגר לבית. יש פה אופציה להשתגר לבית איכשהו? יש פה אופציה להשתגר לבית. קודם כל אני אבדוק שנייה שהוא לא שולט לי פה על הדגל בטעות. אוקיי, אוקיי. בואו ננסה רק להרוג את עצמנו כאילו. רק להרוג את עצמנו שיש פה אופציה, יש פה איזה כפתור לבית. יש פה איזה כפתור לבית. בזמן שחיפשתי את הכפתור לבית פשוט הרגו אותי. אז הגעתי לבית, השתלטתי לבית. תראו כמה כסף עסקתי. כמעט חצי מיליון דולר שזה די מטורף. האמת שזה די מטורף הסכום הזה. כנראה בזכות זה ש... בזכות זה שהשתלטתי שם על הדגל, אבל עכשיו הבן אדם הזה הולך להשתלט לי על הדגל. הנה, עכשיו הוא גנב לי את המקום. אתם רואים, היה רשום פה שהוא גנב לי את המקום, אבל עדיין זה השיג לי די הרבה כסף. זה השיג לי מספיק כסף כדי לסיים ולבנות אולי חלק מהבסיס שלנו. יש פה עוד מישהו שרוצה לבוא להרוג אותי, אני לא יודע. אני לא יודע אם הוא חברי או לא. אני לא יודע אם הוא חברי או לא. איך הוא נכנס בכלל למקום פה? אין לי מושג איך הוא נכנס פה למקום, כי זה אמור להיות די מובטח. זה אמור להיות די מובטח המקום הזה. בואו ננסה... סנס, עולה 100,000. אוקיי, הייתי בטוח שהדברים פה יעלו יותר פחות כסף, אבל בינתיים אין לנו בכלל כסף. אין לנו הרבה כסף, תקשיבו. איך אני עולה ממשיך לעלות למעלה? ואני לא יודע איך אנחנו עולים למעלה. מה אני אקנה? מה עוד אני יכול לקנות? מה אני יכול לקנות פה? יכול לבנות פה... אוקיי, זה עולה 5,000. הרכב הזה עולה 5,000. must be tycoon owner. אוקיי, רוצה לזמן במקומי נשק. הספידי אמר הזה, אני לא יכול לעשות אותו משום מה, אין לי מספיק כסף או לא יודע מה. בכל מקרה, זה הרכב שיש לי עכשיו. שהרכב הזה די טוב. מה עוד אני צריך לבנות פה? אני לא יודע מה אני אמור לבנות. בואו נעלה למעלה. האמת שלמעלה עדיין לא בניתי שום דבר למעלה כמעט, אתם רואים? לא היה לי כסף לבנות למעלה. אז בואו נעלה שנייה למעלה ונבדוק מה קורה פה. יש פה עוד קירות. בולט פרוף. אוקיי, זה נגד יריות, זה די טוב. ארמורי. פה יש עוד נשקים. בוא נראה איזה עוד נשקים יש פה. אולי יש פה נשקים יותר טובים ממה שהיה לי. אוקיי, יש פה סנייפרים. זה די מגניב. סנייפר הזה זה די מגניב. אתם רואים, אפשר לראות ממש מרחוק ולהרוג אנשים. האמת שזה שווה, וגם הנשק הזה. הנשק הזה גם מרסס הרבה, מרסס ממש מהר. אבל אני אוהב את הנשקים שיש לי פה יותר. הנשקים שיש לי פה יותר ממש שווים. מעניין עד איזה מרחק זה מגיע. וואה. הזום פה די, איך הגעתי לפה? אני לא יודע איך נפלתי למטה. אין לי מושג איך נפלתי למטה, אבל בכל מקרה, הרווחתי עוד קצת כסף. הסנייפרים האלה ממש טובים אם עולים למגדל שמירה ומנסים אחרי זה להרוק שם את האנשים. זה נראה לי די מגניב, זה נראה לי די מגניב. בוא נקנה פה עוד מנורות למגדל של הסנייפרים. הכל פה נהיה די יקר. תקשיבו, הכל פה נהיה די יקר. אוקיי, יש פה מגן. מגן, שילד בוסט, כן, אנחנו מקבלים איזשהו שילד בוסט מהדבר הזה. הכל פה במגן, איזה יופי, זה אשכרה מביא לנו מגן. זה הביא לנו עכשיו מגן לכל הבסיס. וואה, זה מטורף. האמת שזה באמת מטורף. לא ידעתי שאפשר להגן על הבסיס שלנו בעזרת הדבר הזה.
די שווה. את האמת שזה די שווה. אפשר לעשות לו אפגרידים. אשכרה אפשר לעשות לו אפגרידים ולעשות שהוא יותר מגיני. לעשות אותו יותר חזק, זה את האמת שאני הולך לשפר אותו עכשיו נראה לי למקסימום כדי שאנחנו נוכל איכשהו, מה יש פה, 1500 קומבט בריאה, אוקיי, עוד מקום שאני יכול להתחבא מאחורי אנשים ולא למות. מעניין איזה עוד דברים יש שם למעלה. אני לא יודע, אני רוצה קודם כל לשפר את המגן שלי למקסימום, אנחנו ב-57% מהטייקון. זאת אומרת שאנחנו כמעט מסיימים לבנות את כל הטייקון שלנו, שילד אפגרייד 3, וואי יש פה מגן לייזרים עכשיו. האמת שההגנות שלנו נהיות יותר חזקות מרגע לרגע. אנחנו צריכים 30,000, אין לי מספיק, בואו נלך להילחם עוד פעם נגד אנשים. לפי דעתי אנחנו נלך להילחם נגד אנשים. בואו נזמן את הרכב החדש שלנו, זה אמור להיות אמר די טוב. יורים לי על הבסיס או שאני מדמיין? יורים לי על הבסיס או שאני מדמיין, נראה לי שדמיינתי יריות על הבסיס. יש מצב שיורים לי על הבסיס, אתה יורה לי על הבסיס או מה, אני לא יודע. אוקיי, הוא סתם, הוא לא באמת רוצה להרוג אותי. בואו נלך לנסות, הוא כן רוצה להרוג אותי. אני ארוג אותך, חבל. יש לי סנייפר, אני לא מפחד להשתמש בו. איפה הוא? איפה הוא הלך? אני לא רואה אותו. אוקיי, אני לא מוריד לו הרבה חיים. אני מנסה לפגוע בעזרת הסנייפר, אבל זה לא עוזר לי. איי איי איי, הוא דרס אותי למוות! איך הוא דרס אותי? איך נדרסתי למוות ככה? אני לא יודע. אני חי, אני מת, מה קרה איתי? אני לא יכול לעשות כלום. טוב, נדרסתי למוות, הבנתי. כולם פה רוצים להרוג אותי. במשחק הזה, הבנתי אתכם. טוב, אני אלך להביא סנייפר, ואז אנחנו נוכל להרוג אותו. יש פה קומה שלישית גם? מה? רגע, יש גם קומה שלישית. חשבתי שיש רק שתי קומות למשחק. אנחנו צריכים עוד קומה. טוב, אני חייב כסף, תקשיבו, אין לי בכלל כסף. אין לנו כסף לשום דבר. בואו נביא גם את זה, ויורים לי על הבסיס, זה לא טוב. איפה הוא נמצא? אוקיי, בואו נהרוג אותו. פוגע בו, אני... אוקיי, הרגתי אותו עם הסנייפר. הוא הרס לי פה דברים, אני לא יודע אם הוא הרס לי דברים. אין לי מושג אם הוא הרס לי דברים, אבל אני חייב כסף. אני חייב עוד כסף כדי להמשיך לשדרג. הוא הצליח להיכנס כי החומה שלי פה, השער פה היה פתוח. אני חייב לסגור את השער אם אני לא רוצה שחוליגנים ייכנסו לי לבסיס. אנחנו תמיד צריכים לשמור על השער שלנו סגור. בקיצור, אנחנו חייבים להרוויח עוד כסף. יש לנו 120,000, נראה לי שזה מספיק לקומה השלישית. אני חושב שזה מספיק לקומה השלישית. איך אני עולה למעלה? סטרס מדרגות, אוקיי. אוקיי, מה יש פה? יש פה פאף, עוד קצת סולג'ר, אוקיי, יש פה דברים מגניבים. War Operation, אנחנו יכולים להשיג דברים כאלה. RPG, אם אנחנו הורגים, Activated, אוקיי. איך אני משיג RPG? אני לא יודע. אין לי RPG, אז איך אני משיג RPG? Complete operations to unlock new weapons, אבל אתה הבאת לי RPG, הוא לא הביא לי RPG, אז איך אני יכול להשיג RPG? אני לא יודע, אולי פה יש משהו שמוכר לי RPG? אוקיי, בוא נראה אם יש פה RPG. זה עולה 80,000, אוקיי, אנחנו צריכים 80,000 כדי לבדוק שם את הדבר הזה. פה אפשר להתאמן על הנשקים שלנו, אפשר להתאמן, אנחנו בינתיים ב-65% סיימנו את הטייקון בינתיים. עוד פעם מנסים להשתלט לי פה על הבסיס, יורים עליי מפה. אוקיי, אני אנסה לעלות למעלה ולהרוג אותו. פה על הדבר הזה ולראות בו. בוא נעלה פה הכי למעלה שאפשר. ואיפה... אוקיי, הוא יצא החוצה. הוא עם RPG. איך הוא עם RPG? אוקיי, הרגתי אותו. ביריעה אחת, לא היה לו סיכוי. אימאלה, אוקיי, נפלתי למטה בטעות. בקיצור, הרגתי אותו. הוא לא יכול להיכנס לי לבסיס.
הוא לא יכול להיכנס לי לבסיס. אני בינתיים, אני חייב להמשיך לשדרג אותו. למה אני לא יכול לסגור פה את הדלת? למה אני לא יכול לסגור את הדלת? אוקיי, אוקיי, עכשיו הצלחתי לסגור את הדלת. המשחק הזה די מגניב, אבל הבעיה היא שיכולים לתקוף אתכם מלא אנשים בו זמנית, ואז אתם בבעיה, כי אתם לא יכולים להגן מפני מלא אנשים בו זמנית. ואם כולם פה ינסו עכשיו להתקיף אותי, לפי דעתי אני אמות, לפי דעתי אני אמות, אבל בואו נראה אם יש פה RPG שאני יכול להשיג מהקומה השלישית. יש לנו עכשיו מספיק כסף לדבר הזה, וסמוג גרנייט, אוקיי, זה עולה די הרבה כסף, ויש פה גם חפצים יותר טובים. אוקיי, עוד פעם יורים עליי, עוד פעם מישהו יורה עליי, מאיפה הוא יורה? הוא יורה עליי מרחוק, לא יודע, אני חושב שהוא מנסה, אני לא יודע מאיפה יורים עליי, אני מרגיש יריות, אני פשוט לא יודע מאיפה. תקשיבו, איפה יורים? איפה הוא יורה? יכול להיות הוא מנסה לבוא מהצד, יכול להיות הוא מנסה לפגוע בי מהצד, אין לי מושג, אין לי מושג, אני גם לא רוצה, אתם רואים המגן שלי לאט לאט יורד לו חיים, אתם רואים זה החיים של המגן? אז אם הוא ממשיך לראות על המגן, אז בסופו של דבר הוא יצליח, הוא יצליח להוריד לי את הבסיס, הוא יצליח להוריד לי את המגן. יצליח להוריד לי את המגן, אני לא רוצה שזה יקרה, אבל אני לא רואה אותו. אני לא רואה אותו, איפה הוא נמצא? איפה הוא נמצא הבחור? איפה הוא נמצא? הוא מתחבא. כנראה שהוא מתחבא. כנראה שהוא מתחבא או שהוא הלך שם מהצד, יכול להיות שהוא הלך מהצד. אני לא יודע איפה הוא, אין לי מושג איפה הוא הלך, כנראה שהוא שם, כנראה שהוא שם, איפה הוא, אני עדיין לא רואה אותו, אני עדיין לא רואה אותו, אולי הוא הלך לבסיס חזרה, אולי הוא חזר חזרה לבסיס, איך אני חוזר חזרה לבסיס, אני לא יודע איך חוזרים חזרה לבסיס, אין פה כפתור שגורם לכם לחזור חזרה לבסיס, שזה די מוזר. אבל לאט לאט גם החיים שלנו משתדרגים, אתם רואים לאט לאט המגן שלנו חוזר לחיים, הוא הוריד לנו קצת חיים אבל כנראה הוא תייאש או משהו, אני לא יודע, כי החיים הפסיקו לרדת והם ממשיכים לעלות, אני חייב להמשיך לעלות את המגן הזה רמות, בוא נעלה אותו לרמה 3, לפי דעתי רמה 3 הוא יהיה כבר די חזק, רמה 3 שילד אברד, אוקיי, זהו, זה הרמה המקסימלית של המגן. רמה הבאה זה עולה 149, שזה די הרבה. אוקיי, ממשיכים להוריד לי חיים, אני לא יודע מי מוריד לי חיים, אבל ממשיכים להוריד לי חיים. טוב, אנחנו צריכים ללכת. אני עדיין מנסה לסיים לבנות פה את הבסיס שלי לפני שאני אנסה ללכת להשתלט פה על מקומות, אבל אין לי כסף כמעט לשום דבר. תקשיבו, הדברים פה ממש יקרים. דברים פה ממש יקרים, ויקל, דיספאון, טוב, אני אחכה שיהיה לי קצת כסף, אנחנו נרוויח קצת כסף ונחזור. טוב, הלכתי שנייה וחזרתי ואני רואה שפרצו לי חוליגנים לבסיס, אז בואו ננסה קצת להרוג אותם, נהרוג אותם ו... איפה האחרון? איפה הוא? איך אני לא פוגע בו? הלו! אוקיי, אני לא יודע איך אני לא פוגע בו. לא יודע איך לא פגעתי בו! תקשיבו, יריתי בו מלא. יריתי בו מלא יריות, ואין לי מושג איך לא פגעתי בו. אין לי מושג איך לא פגעתי בו, אבל הם הרסו לי פה את הקיר. מה שקרה, הרסו לי פה את הקיר, הוא בורח. לאן הוא בורח? לא נשאר לו חיים. לא נשאר לו חיים. אין לי מושג איך הם הצליחו להרוס לי פה את ה... איך הם הרסו לי פה את הקיר? אוקיי, חוליגנים ניסו לפרוץ לי לבסיס, בואו נראה כמה כסף הרווחתי. נראה כמה כסף הרווחתי, הרווחתי בינתיים 269,000, שזה די הרבה, אבל הבעיה היא שאם הם המשיכו להרוס לי את הקירות, אנחנו נמשיך לבזבז כסף על שטויות, במקום... כן, אני יכול לעשות את זה חשמלי. טוב, בקיצור, אנחנו צריכים להגן על הבסיס, כי אני לא יכול לתת להם לפרוץ לי לבסיס כל שני וחמישי, זה קורה יותר מדי. בואו נעלה למעלה, נראה איזה דברים אנחנו יכולים לקנות. אולי אני יכול לקנות RPG או דברים מגניבים. בדוק יש פה איזה RPG חזק כזה שאנחנו יכולים להשיג. קודם כל נקנה כזה. סמוק, אוקיי, אני יכול ללבוש... קיו, אז עולה, יש לי קסדה, F, מה זה עושה? אני לא יודע,
טוב, אני יכול לבנות פה כאלה, טוב, יש לי מגן ויש לי כסדה. האמת שזה די טוב הכסדה הזאת, כי אז אנחנו יכולים פחות למות. פרג גרנית, יו, זה עולה 100,000, תקשיבו, אין לי מספיק. זה עושה, זה זורק רימונים של השן, אוי, זרקתי את זה עליי, אבל לא נורא, זה אמור לעשות השן, אתם רואים, זה פשוט אני לא רואה, אני לא רואה כלום ברגע שאני זורק את זה. וואה, זה עשה את זה על כל הבסיס, הייתי בטוח שזה די חלש, אבל האמת שזה חזק. האמת שזה חזק ביותר, תראו את השן הזה. תראו את השן הזה! אוקיי, אני לא יכול, זה לא יכול להרוג אותי, נכון? זה מוריד לי חיים, השן הזה מוריד לי חיים, כי אם זה מוריד לי חיים אנחנו בבעיה. יש מצב שזה מוריד חיים. אני לא יודע, אני לא רואה כלום. אני לא רואה כלום, בואו נראה את הדבר הזה. זה רימון שאפשר לזרוק איתו. מלא, אוקיי, התפוצץ לי ביד, החזקתי את זה יותר מדי זמן. החזקתי את הרימון יותר מדי זמן ביד. ואם אתם פותחים רימון, מסתבר שהוא מתפוצץ אחרי כמה שניות. אני חשבתי שאני צריך להוציא את הנצרה מהרימון, וכנראה שהוא כבר עשה את זה לבד, והייתי צריך לזרוק את זה מהר, אף אחד לא אמר לי את זה. אף אחד לא אמר לי את זה, אבל בסדר. אבל בסדר, סטיפר לאנש, אוקיי, יש פה דרון EMP גן, עולה 100,000. אוקיי, אנחנו חייבים להשיג כסף. אנחנו חייבים להשיג כסף, יש לי פה מישהו שמגיע, הוא בא להגיד שלום. הוא בא להגיד שלום, הוא לא בא להילחם בי, אני לא יודע איך הוא הצליח להיכנס, אבל הוא הצליח להיכנס איכשהו. איכשהו הצליח להיכנס לי לבסיס. בואו נראה מה עוד אני יכול לקנות פה. איזה עוד דברים יש לי פה לקנות? אוקיי, בולט פרוף, מלא, אוקיי, יש פה מישהו שמנסה, הוא נמצא פה למטה, איפה הוא נמצא? הוא מנסה לראות בי? אני לא מצליח לכוון משום מה. למה אני לא מצליח לכוון עם הסנייפר? הם באים אליי מקום, הם באים, זה הספינה הזאת, יצילו. מלא, אוקיי, מה זה הספינה הזאת? יש פה ספינה ענקית. יש שם אשכרה ספינה ענקית שבאים להרוג אותי. איפה הבן אדם פה? מה זה הספינה הזאת? איך אני נלחם בה? איך אני יכול להילחם בספינה? תגידו לי איך אני יכול להילחם בספינה, כי זה לא נראה שאני יכול, אוקיי, אני לא רואה. אני לא מצליח להילחם בה. מלא, אני מת, אני הולך למות. אני לא יודע אם אני הולך למות, מתקיפים אותי מכל המקומות, מהים, מהאוויר, מהיבשה. מהקרקע, אני מרגיש כאילו אני עזה, אני לא יודע מה הולך איתי. לא יודע מה הולך איתי, של מי הסירה הזאתי בכלל? של מי הסירה הזאתי, וגם מתקיפים אותי גם מפה. גם מתקיפים אותי מפה, שזה גם לא יפה בכלל. הצילו! הצילו, אוקיי, סקיפ. בוא נהרוג אותו. נהרוג אותו עם אקדח, כי אני יכול להרוג אותו עם אקדח. לא, אין לי עריות, למה אין לי עריות? למה אין לי עריות? אני לא יודע למה אין לי עריות. מה, איפה, מה הוא עושה עם הסירה שלי שם? יש לי שם סירה שמתקיפים אותי מהצד, אני לא יודע. ואני אלך להשיג רובים אחרים, כי הרובה הזה שיש לי עכשיו בינתיים הוא גרוע. הרובה הזה גרוע, אני אשיג פה עוד רובים, אני אקח את הרובה הזה, ואת הרובה הזה, ואת הרובה הזה כבר יש לי. אבל לא נורא, לקחתי אותו רובה פעמיים נראה לי. בטעות, בוא נבנה פה גג. נבנה פה עוד קצת תאורות, בוא נבנה שכפץ, מגן, זהו, אין לי עוד כסף, תקשיבו, אין לי עוד כסף לשום דבר. אני יכול לראות באנשים, הם הרגו, הוא מת, זה שהיה פה מת, אני לא יודע אם הוא מת. אני לא יודע אם הוא מת, אבל הוא הרס לי פה את ה-repair needs. כן, צריך לרפא את זה ב-10... 10,000 עלה לי הריפוי, אוקיי, הוא עדיין שם, אוקיי, הרגתי אותו או לא הרגתי אותו? איך לא הרגתי אותו? אני לא יודע איך אני לא פוגע בו. תקשיבו, אני לא יודע איך אני לא פוגע בו. הוא מנסה, אוקיי, פגעתי בו והוא לא מת. איך הוא לא מת עם הדבר הזה? איך הוא לא מת? תקשיבו, לא היה לו חיים, מה זה הצ'יטים האלה? יריתי לך עם סנייפר אחי לפנים, היית אמור למות. הייתי אמור למות עם סנייפר, אתה יודע מה זה סנייפר? איך הוא הצליח לחיות, אני לא יודע. אין לי מושג איך הוא הצליח לחיות. איך הוא חי? איך הוא חי בכלל? אני לא יודע איך הוא חי, אבל הצלחתי להחזיר לו. זה היה די רמאות, הייתי בטוח שהסנייפר הזה חזק מאוד. אבל מסתבר שטעיתי. מסתבר שהסנייפר הזה הוא לא חזק כמו שחשבתי שהוא יהיה. פרשוט, אפשר לצנוח ממקומות, אוקיי, אבל זה לא יעזור לי לצנוח, כי אין לי עדיין מטוסים, אין לי שום דבר שיכול לעזור לי עם מטוסים וכאלה, זה צריך לרפא את זה ב-25. פה הם מנסים לרושש אותי, נשבע לכם.
הם מנסים לגרום לבסיס שלי, בעצם, מנסים לפרוץ לי את הבסיס, הם רוצים להשתלט פה על המקום. הם רוצים להשתלט פה על המקום, ואני חייב עוד כסף, אני חייב עוד כסף. אין לנו מספיק כסף, אני רציתי לחסוך קצת כסף, אבל אני רואה שהמשחק הזה אתם לא יכולים לחסוך בלי שיהרגו אתכם ויורידו לכם דברים. בואו נשים פה שכפץ, נשים כסדה. מה עוד אני אשים פה? טוב, the shield, עוד פעם הרסו לי את המגן, עוד פעם, אני לפני שנייה שיפרתי אותו וכבר הרסו לי את המגן. יש פה עוד נשקים מגניבים, אוקיי, יש פה שוטגן. כן, אני יכול להרוג אותה עם השוטגן? שהשוטגן די מגניב. בואו נראה איך השוטגן נראה. אוקיי, זה גם רובה די טוב, אבל השוטגן חזק רצח. תקשיבו, השוטגן ממש חזק. איפה הבחור נמצא? איפה הוא נמצא? אין לי מושג איפה הם. אין לי מושג איפה הם, אבל בואו נרפא את המגן. אוקיי, זה קול דאון, אני אפילו לא יכול לרפא אותו. אפילו לא יכול לרפא את עצמי בינתיים, אני לא יכול לרפא את זה. די בסה, די בסה. ואת זה אני כן יכול לרפא. האם אני יכול לרפא את זה או לא? אוקיי, את זה אני כן יכול לרפא. יכול לרפא את זה. בוא נקנה סירה. בוא נקנה סירה, וזה הסירה שיש לי בינתיים. בואו נלך לבסיס שלו וננסה, איך אני נוהג, איפה זה של הנהיגה, הדרייבר סיט. אוקיי, בואו נלך לבסיס של מישהו אחר, ולמרות שלא הבאתי מספיק, לא נראה לי הבאתי מספיק נשקים, אבל של מי הבסיס הזה? איך אני יודע של מי הבסיס הזה פה? איך אני יודע של מי הבסיס? איך אני רואה? אני לא יודע של מי הבסיס הזה. איפה רשום לי? למה לא רשום לי של מי הבסיס? זה לא יפה. אוקיי, מתתי, אבל אני לא יודע של מי הבסיס. פשוט לא יודע של מי הבסיס. זה קצת מוזר. טוב, הפסקתי כמעט מיליון דולר ומתקיפים אותי פה מלא אנשים. והלכתי חצי מהבסיס. יותר מדי אנשים מנסים להרוג אותי פה, בואו נתקן את המגן שלנו. ואני אפילו לא יודע מי יורה עליהם, איפה. אני צריך לתקן פה את כל הדברים שהרגו אותנו, את כל הדברים שהרסו לי בבסיס. אני צריך לנסות להרוג את האנשים האחרים שפה. ננסה להרוג אותם, אני לא יודע. יש פה את ליאב שהוא בחוץ, אבל אני, יש לי פה שוטגן שרציתי לקחת אותו ושכחתי לקחת את השוטגן שלי. הם יורים עליי מבחוץ, אתם רואים? עוד פעם פרצו לי את ה... יש פה רימון שאני יכול לקחת. שהרימון הזה די טוב, הרימון הזה די טוב. מלא הסירה הזאת כמעט הורגת אותי. אני זורק רימון למטה. מה? הרגתי את עצמי עם הרימון! איך זה קרה? הייתי בטוח שאני זורק את הרימון על המכונית למטה. אין לי מושג איך זה קרה. אל תשאלו אותי, אני לא יודע. יש פה כאלה מטרות שהן זזות, שזה די מגניב, די מגניב. עושים פה עוד דלת. מה עוד אני יכול לקנות פה? ויפון סטנד, יש פה עוד נשקים? אוקיי, תקשיבו, יש פה מלא נשקים במשחק הזה. או, סוף סוף RPG, מצאתי RPG, עד עכשיו לא ידעתי שיש פה RPG. בואו נבנה פה עוד כזה לבל 2 ארמור. אבל היה לי מקודם לבל 3, אז סתם, נראה לי לבשתי את זה סתם. הייתי יכול ללבוש בגדים אחרים. זה אסווה, זה נגד כאלה שלא ימצאו אותי. גן הטאצ'ט, אוקיי, מה קורה פה? אני יכול... כן, אני יכול לשים פה כל מיני שדרוגים בנשקים. אני יכול לשדרג פה כל מיני נשקים, אבל אין לי שום דבר שאני יכול לשדרג בינתיים. אין לי פה כלום. ושום דבר. טוב, אני יכול לשדרג את זה אחר כך, נראה לי. אם אני שם פה עכשיו נשק, נגיד אני שם פה AK-47, ואחרי זה זה גורם לי לשפר את זה, כאילו. לא יודע, אני יכול לשים פה גם RPG. יש מצב אחרי זה, זה יגרום לי לשדרג את זה. בואו נראה איפה המכוניות פה. מלא, אוקיי, הצלחתי או לא הצלחתי, אני לא יודע. פגעתי באוטו, הרגתי את האוטו, הרגתי בן אדם, לא הרגתי בן אדם. היה לי RPG אחד רק, נכון? אין לי פה עוד RPG. כאילו אין פה עוד אנשים שאני יכול להרוג. אני צריך להחיות את המגן שלי. מי יורה עליי? אני לא רואה אותם.
אני לא רואה מאיפה יורים עליי, אבל הבסיס שלי פרוץ ממלא... פרוץ ממלא מקומות. יש פה מישהו עם סירה, אני יכול להרוג את הסירה שלו איכשהו. עם הרפג'י שלי. פגעתי בזה, אבל אני לא יודע כמה אני יכול לפגוע. אני לא יודע אם אני יכול לפגוע בו מספיק עם הרפג'י כדי להרוג אותו. ספינה שלו די חזקה, ספינה שלו די חזקה. אני פוגע בו, אני אפילו לא יודע אם אני פוגע. תקשיבו, אני לא יודע אם אני פוגע, אני כמעט מת, אני כמעט מת, למה אני מנסה לראות בספינה, למה זה לא פוגע? ואיך הוא הצליח להרוג אותי? מה זה, יש פה רובוט? יש פה רובוט שהצליח להרוג אותי, אין לי מושג איך הוא הצליח. אין לי מושג איך הוא הרג אותי דרך הקיר. תקשיבו, המשחק הזה מוזר. טוב, הסקנו מעל מיליון דולר, לפי דעתי אנחנו יכולים לסיים עכשיו את הטייקון, אני חושב שאנחנו יכולים לסיים את הטייקון, בואו נבדוק, מה נשאר לנו לקנות, אני לא יודע, פה אין לי עוד מכוניות, אני יודע שיש לי פה דברים במגדל שמירה שעדיין לא בניתי, יש לי פה את זה, שזה עושה, מה זה הדבר הזה? זה יורה, אני לא יודע מה זה עושה, אין לי מושג מה זה עושה, אבל זה עושה משהו. הליקופטר, אוקיי, זה עובד על, זה מיירט מטוסים והליקופטרים, זה סוג של טיל כזה, וזה דרון, אוקיי, זה רחפן, יכול ליצור רחפן, אוקיי, זה נגד רחפנים, אוקיי, הדבר הזה נגד רחפנים, אז יש לי פה שתי רובים, נגד מכוניות, נגד RPG ונגד... נגד מטוסים ונגד דרונים, אוקיי, יש פה עוד מנורות, ארמודורס, אוקיי, עוד דלתות, מה עוד אני יכול לבנות? אני לא יודע, יש לי 94%, כנראה לא בניתי עדיין עם מלא, אוקיי, מה זה הדבר הזה? אני יכול ללבוש את זה? אם אני יכול ללבוש את זה, אני לא יודע, כנראה שזה אוטומטי, יש מצב שזה אוטומטי, אם זה אוטומטי זה די מגניב, יש לי סנייפר שאני יכול... לראות פה על אנשים אם יעזו להתקרב לבסיס שלי. בכל מקרה, בואו נרד למטה. מה עוד לא קניתי? איפה אני רואה מה לא קניתי? חייב להיות פה משהו שיגיד לי מה לא קניתי. אוקיי, יש שם מטוס. מה לא קניתי במשחק? אני לא יודע. אולי פה יש דברים שלא קניתי? יכול להיות שפה למעלה יש דברים שפספסתי. לא, אוקיי, אני רואה פה הכל. אני לא רואה שפספסתי פה שום דבר, אבל עדיין לא סיימנו את הטייקון, אנחנו רק ב-95%. אז מה פספסתי? מה יכול להיות שפספסתי שאנחנו יכולים לקנות פה? אוקיי, בעמודים האלה אין פה שום דבר, אולי פה יש משהו שפספסנו, אוקיי, אויל ברלס, אוקיי. זה עולה לי 950, ואנחנו ב-96%, אוקיי, זה אומר שפספסנו משהו ממש ממש קטן, אולי משהו למעלה. יכול להיות שפספסנו משהו פה למעלה, כנראה בנשקים פספסנו, אוקיי, פספסנו את זה, אוקיי, אני יכול לזמן מטוס, אוקיי, אשכרה, זימנתי מטוס, מה? וואו, איזה מטורף זה, אני לא מאמין, אבל לא שמתי את המצנח, לא שמתי מצנח, מה עשיתי? לא שמתי מצנח, אני כן עם מצנח, יופי, אני מצנח, טוב, אני, אוקיי, אני חי, אני מת, אני לא יודע, הצלחתי לצנוח, נפלתי לתחתית האוקיינוס, זו הייתה צניחה די גרועה. האמת שזו הייתה צניחה די גרועה. לא ידעתי מה אני עושה, אני אגיד לכם את האמת, לא ידעתי מה אני עושה, אבל זה מגניב, אני אשכרה יכול לצנוח ממטוס פרטי. לפי דעתי אני יכול לשלוט לאיפה זה יטוס. יש מצב שאני אשלוט לאיפה זה יטוס, אוקיי? בריברף אחד מקבלים עוד נשק די מגניב. בואו נראה איזה עוד דברים יש לנו פה שעדיין לא קנינו, כי אנחנו עדיין ב-96%. זאת אומרת שיש פה עוד דברים שלא קנינו, אולי הנשק הזה, אוקיי. אוקיי, יפה, הנשק הזה נראה לי די טוב. בואו נראה איך הוא נראה. וואה, יש לו זום רציני. תקשיבו, יש לו זום רציני, זה סנייפר עם... חתיכת זום, תראו לאיזה מרחק אני רואה. אני יכול להרוג פה נראה לי אנשים מהצד השני של ה... אני יכול לראות על הבסיס של האנשים האחרים שם, יכול להיות. יכול להיות, אבל עדיין חסר לי כסף, אני לא מאמין, תקשיבו. יש לי פה עוד שתי נשקים נראה לי שאני יכול לקנות, שאנחנו חייבים להשיג כסף כדי לקנות אותם. יכול להיות שיש לי מספיק. יש לי 282, זה יספיק לנשק אחד, והאחרון לצערי, אני חושב שאני עדיין לא יהיה לי מספיק. אוקיי, האחרון זה 180 אלף. תקשיבו, אין לי כבר מקום בנשקים.
אין לי כבר מקום בנשקים, זה גם נשק די מגניב, אבל עדיין אין לי מקום בנשקים, תקשיבו. פרצו לי את השער, או אני פתחתי ושכחתי לסגור את השער. איזה מצחיק אני, טוב, אנחנו צריכים 180 אלף, לפי דעתי עכשיו יש לי 180 אלף, בואו נראה, אוקיי, עדיין לא. עדיין לא, רק שלא התקיפו לי את הבסיס, כי כל פעם שמתקיפים לי את הבסיס, אוקיי, מאיפה מתקיפים לי את הבסיס, או שזה לא לי, אני לא יודע. אני לא יודע אם זה לי או לא, יש מצב שזה לא לבסיס שלי, לסתם אני שומע יריות, או שזה כן לבסיס שלי, לא יודע, אני חייב 180 אלף. חייב 180 אלף, חסר לנו עוד ממש קצת, מעניין אם זה נשק טוב. נשק טוב, כן, זה נשק טוב. אוקיי, ויש לנו 180 אלף, בואו נעלה למעלה מהר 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 ונוכל, אולי נסיים את הטייקון, אני לא יודע. אני חושב שזה הדבר האחרון שנשאר לי לקנות פה. זה הדבר האחרון, לא, 99.2%, מה? תקשיבו, אני לא יודע מה חסר לי. מה יש פה שלא קניתי? מה אמור להיות פה, יש פה משהו ששכחתי לקנות, שפספסתי, הכל פה, יש לי פה הכל. שבא לכם שקניתי כל דבר אפשרי. איך אני יודע מה לקנות? איך אני יודע מה לקנות? אין לי מושג. בואו נעשה גייד, כי אני לא יודע מה נשאר לי. בואו נעשה גייד, מה נשאר לי פה לקנות? אוקיי, יש לי את הדבר, מה יש לי פה לקנות? אני לא יודע. איפה? רשום לי לקנות משהו, משהו בחוץ? יש מצב שזה משהו בחוץ. הדבר הזה מתקיף את המסוק. אוקיי, אוקיי, יש לי פה משהו נגד מסוקים. בואו נערת את ה... יש פה מסוק, אוקיי, אני יכול לראות עליו. איזה יופי, אני יכול להשכרה לראות על מסוקים, יש לי RPG נגד מסוקים, בואו נביית את ה-RPG שלי על המסוק ולראות, אוקיי, אני לא יודע אם אני פוגע, אגיד לכם את האמת, אני לא יודע אם אני פוגע, אבל אני די יכול לכוון עליו, יכול להיות שהוא ממש רחוק ממני, אז אני לא פוגע בו, יכול להיות שהוא ממש רחוק ממני, אז אני לא פוגע בו, מה פספסתי פה? אני צריך לקנות סירה? יש מצב ששכחתי, יש מצב שאני צריך לקנות פה סירה, בגלל זה אני לא מצליח, אוקיי, הוא רוצה להילחם מולי. הבחור, המסוק פה רוצה להילחם מולי, מלא, אוקיי, נפלתי למים. נפלתי למים, הצילו, אני לא יכול לנשום, אני לא יכול לנשום, אוקיי, זה עולה 100,000, זה עולה 100,000, אין לי מספיק כסף, אין לי מספיק כסף, איפה המטוס? איפה המטוס? אני לא רואה את המטוס, הוא ברח. המטוס פה, אוקיי, הוא נמצא ממש למעלה, נמצא ממש למעלה, אני לא יכול לפגוע בו בקצב הזה, אני לא יכול לפגוע בו, אנחנו צריכים 100,000 כדי לסיים פה את הדבר הזה. 100,000 כדי להשיג ג'טסקי. אוקיי, אז בואו נלך שנייה. לפי דעתי יש לי כבר מספיק. לפי דעתי יש לי 100,000. אנחנו יכולים לסיים את הבסיס שלנו, ואז ללכת להשתלט על השאר הבסיסים. אוקיי, השגתי 100,000, ועדיין המטוס הזה... עדיין לא הצלחתי להרוג אותו. עדיין לא הצלחתי להרוג אותו, אני לא יודע איפה הוא בכלל. אני לא רואה אותו... איפה הוא מתחבא? איפה הוא מתחבא? אין לי מושג, אין לי מושג איפה הוא, אבל זהו. לפי דעתי, אוקיי, הוא פה. אני ב-100%, יופי, חברים, סיימנו הרגע את הטייקון. זה אומר שאנחנו יכולים לעשות ריברף. ריברף עולה 500,000, אבל זה היה די קשה לעשות ריברף, אני אגיד לכם את האמת. כאילו זה היה די קשה. איך אני מצליח להשמיד את המטוס הזה? אני לא יודע. אני לא יודע איך אני מצליח להשמיד אותו. אני מנסה, אני לא מצליח. אני לא מצליח לפגוע פה במטוס הזה. אני לא מצליח להרוג אותו. שאלה אם אני יכול, כמה חיים יש לו בכלל? אין לי מושג כמה חיים יש לו. תקשיבו, זה קשה. למה אני לא משיג מטוס? אני גם רוצה מטוס משל עצמי ולראות ככה באנשים. המטוס שלי די גרוע, אני חייב להגיד שה-RPG הזה די גרוע, הוא לא תורם כל כך. RPG הזה לא כזה תורם. בואו נלך לזמן... מה אני הולך לזמן? אני הולך לזמן את הנשק הזה, את ה... את הדבר הזה, בואו נלך לנסות להרוויח, לנסות להשתלט על על הקפצ'ור פוינט. עכשיו הבסיס שלי רמה מקסימלית, יש לי את הנשקים הכי חזקים במשחק, יש לי את הארמור הכי חזק במשחק, זאת אומרת שאני יכול להשתלט פה על כל המקומות, אני יכול להשתלט על כל המקומות שאני רוצה. בואו ננסה קודם כל ללכת, הבעיה היא שאני לא יכול לשחות, הבעיה היא שאני לא יכול לשחות, אז אני לא רוצה עוד פעם לעשות את הטעות שעשיתי בתחילת המשחק, שזה לקפוץ עם המכונית לתוך הנהר ובעצם להתאבד. זה היה מאוד לא חכם מצידי, אבל עכשיו אנחנו נדע להשתמש בכבישים. לשם כך הם נוצרו, כדי להצליח לנוע בים בלי למות.
אוקיי, אנחנו מתקרבים לקפצ'ור פוינט, אני מקווה שאין פה אנשים שמחכים במקום הזה, ושיהיה לי קל להשתלט על זה, בואו נשים את הנשק הזה. הנשק הזה די טוב, הנשק הזה די טוב, אבל יש לנו גם RPG, המטוס הזה נראה די מלחיץ, יש פה אנשים שבאים להרוג אותי, אני לא יודע. אני לא יודע איפה הם, בואו נראה, שמעתי רעש, זה אומר שיכול להיות ש... אוקיי, יש פה מישהו שמגיע, תמות! אוקיי, אני לא יודע איך אני מצליח לפגוע בו, אוקיי, אני לא יודע, יש פה מישהו שרוצה להרוג אותי, כמה נשאר לו, לא נשאר לו חיים, תקשיבו, למה הוא לא מת? אוקיי, הרגתי אותו! אני חייב לשלט על המקום מהר לפני ש... אוקיי, הרגתי אותו. והאם המקום הופך להיות שלי? אוקיי, עדיין יש זמן. כל שנייה מישהו יכול לבוא לפה ולנסות להרוג אותי. כי זה מביא מלא כסף. המקום פה מביא מלא כסף, ומישהו שולט פה על המקום, שולט על המשחק. בינתיים הרגתי 13 אנשים, הרגתי הכי הרבה אנשים בכל הסרבר. יש פה אנשים שהרגו 4 או משהו, אוקיי, המקום שלי. מקום שלי, עכשיו אנחנו צריכים להגן עליו. אוקיי, נראה לי הבסיס שלי הצליח להרוג שם את ה... אוקיי, יש פה מטוס קרב, מעניין אם אני יכול לגנוב אותו או לא. יש מצב שאני לא יכול לגנוב אותו כי זה של מישהו אחר. אבל טוב, לא נורא, העיקר שניסינו, איזה מגניב, אפשר להשתמש במעליות. קרה יכול להשתמש פה במעליות, זה די מגניב שאפשר להשתמש פה במעליות, בואו נעלה למעלה, יש פה מטוס, אולי אני יכול להשתמש במסוק הזה, אוקיי, אני רואה פה עוד מסוק שרוצה להגיע, וואה, אנחנו ממש למעלה, אוקיי, אנחנו ממש למעלה, הייתי בטוח שזה מעלה אותי קצת, אשכרה העלה אותי להכי גבוה שאפשר, מצד שני יש לי פה סנייפר שאני יכול להשתמש בו ולהרוג אנשים, השאלה אם אני יכול לפגוע בדבר הזה דרך החלונות. אם אני יכול לפגוע דרך החלונות פה בזה, או שלא, אני לא יודע. אני לא רואה פה עוד אנשים. והדגל שלי. הדגל עדיין שלנו. טוב, אני אחפש עוד אנשים. בכל מקרה חברים, זה היה המשחק, אם אהבתם את הסרטון, תנו לייק, תגיבו, כמעט אני מת מהאש, תעקבו אחרי הערוץ אם אתם רוצים לשחק במשחק הזה בעצמכם, משאיר לכם קישור למטה, אוהב את כולם, נתראה בסרטון הבא.